היי חברים, איזה כיף שהצטרפתם לעוד סרטון שלי, והיום סרטון שאלות תשובות. אספתי את כל השאלות שהכי עניינו אתכם, ואני אענה לכם על הכל. שאלה שחזרה על עצמה גם הרבה, זה איך נרשמים לערוץ. שימו לב, בתחתית המסך יש כפתור אדום. תלחצו על הכפתור האדום, תירשמו כמנוי, וגם לחצו על הפעמון כדי שתוכלו לדעת כל פעם שיש סרטון חדש, ואנחנו מתחילים. טל אוחיון שואל, למה את וגיא החלטתם שלא לחשוף את הילדים שלכם לתקשורת? אני מעדיפה, וגם גיא, לשמור על הילדים שלי, תורים, ילדים, הם לא צריכים לסבול בגלל שההורים שלהם מפורסמים, גם ככה הרבה פעמים הם אומרים כזה, כל מה פונים אליכם ועוצרים אתכם, זה גם ככה מסע כזה של ילדים לסחוב ילדים של הורים מפורסמים. כמובן לא רק שלנו. אז נראה לי שחשוב לתת להם את המרחב שלהם לגדול, שיהיו מי שהם רוצים להיות, וכשהם יהיו גדולים, אז גם ככה לא תהיה לשליטה על זה והם יעשו מה שהם רוצים. השאלה הבאה היא, מה הסוד לנישואים מאושרים כל כך הרבה זמן, במיוחד ששניכם בתחום הבידור, שזה אתגר בפני עצמו. אני חושבת שחברות אמיתית, זה המפתח האמיתי לזוגיות, באמת לפרגן לבן הזוג, לאהוב אותו, ולחשוב עליו. כמו שאתה היית רוצה נגיד שיפרגנו לך, או כמו שאת היית רוצה שבן הזוג שלך יפרגן לך, ככה אנחנו צריכים לעשות. שני שואלת איך את מסדרת בתקופות שגיא טס להישרדות, ואם מותר לי לטוס לבקר אותו. אני והילדים טסנו אליו כמה פעמים. האמת שהוא גם עובד מאוד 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 קשה בהישרדות, הוא עובד 7 ימים בשבוע. אין לו יום אחד של חופש. ואיך אני עוברת את התקופה הזו? אני תמיד צוחקת שזה מתחיל כזה עם כוחות ועם אנרגיות ועם פרגון, ואז כזה זה הופך קצת לפסה, ובסוף זה הופך לעצבים ולמיונות. של אל תחזור, סבבה? עזוב, אני מסתדרת כבר, אל תחזור. זה קשה כל פעם מחדש, וואלה, זה לא נהיה יותר קל. גיא אבא מדהים, אבא נוכח, הילדים מתגעגעים אליו, אני מוכרחה לבכות רק מלדבר על זה. אז זה מה שזה, זה קשה, אבל זה חלק כבר בלתי נפרד מהבית, המשפחה ממש ממש עוזרת, והחברות ממש עוזרות, ואנחנו עוברים את זה. השאלה הבאה היא, האם הילדים צפו בסדרות ובסרטים שעשיתי, ואיך זה נותן להם להרגיש? אז ככה, קודם כל, יאלי הוא הסוכן מספר אחת של הערוץ הזה. הוא הולך לכל החברים שלו, נרשמת כבר לערוץ של אמא? נרשמת כבר לערוץ של אמא, הוא דאג. הם רואים כזה לפעמים כל מיני שירים, דברים שעשיתי, אבל בגלל שאני די אסטרונאוטית, אז אף פעם לא שמרתי את כל הדברים. אז לא עשיתי מזה כל כך הרבה עניין. בת אל שואלת, עד כמה את אוהבת את היהדות ואת המסורת? אך, בתל, איזו שאלה יפה. אני מודה שבילדות שלי לא כל כך הייתי מחוברת למסורת, ולא יודעת, בכם לא הייתי בבית כנסת, ואף לא היה לנו קידוש בבית. וככה עם גיא, באמת יותר התחברתי למסורת, ואני זוכרת שהגעתי אליו הביתה, ופתאום ראיתי מה זה קידוש, שכל האחים וכל הבני דודים נמצאים, וסבא וסבתא, זה כל כך חשוב לקדושת המשפחה, אמיתי. אני אומרת, וואו, זה רגעים כאלה קסומים. כל היום אנחנו רצים, והילדים רצים בין החוגים, ואנחנו רצים בין הדאגות לעבודה, ואז יש רגע כזה של שקט, שכולם נמצאים סביב השולחן, יש מפה לבנה, ויש חלה, ומברכים, ואומרים תודה על מה שיש. ורגע כזה שכולם ביחד מאוחדים. טל שואלת, האם יש לי דמות להערצה? וואלה, טל, אני מעריצה את כל הנשים, את כל האימהות הקרייריסטיות, שהן גם האימהות הכי טובות בעולם, וגם דואגות כל הזמן, וגם עובדות, וכאילו, החיים האלה הם כל כך עמוסים. אני מסתכלת על החברות שלי, ואני פשוט מעריצה אחת-אחת. אנחנו במרדף כזה, כל הזמן אנחנו רצים, רצים, והניסיון הזה כל הזמן להחזיק את הכל בצורה הכי טובה, ושזה לא יקרוס. אז אני מעריצה את כל הנשים. ירדן אלבז שואלת אם היו לי הפרעות אכילה כשהייתי דוגמנית. תודה לאל שלא היו לי הפרעות אכילה. צריך מאוד מאוד להיזהר מהמקומות האלה. מאוד חשוב לזכור שתמיד שאנחנו באמת גם מרגישים טוב, אנחנו בריאים בנפש, אז אנחנו גם נראים הכי טוב. מה שבאמת באמת חשוב זה לשמור על אורח חיים בריא, על תזונה בריאה, ועל ספורט. שחר נחום שואל אם היו לי חברות שאני באמת סומכת עליהן, כי בטח עם הפרסום היו כל מיני חברות צבועות. אני אספר לך משהו, החברות שלי והחברים שלי חוץ ממושי, אף אחד לא מפורסם.
באמת, זה חברים שלי ככה כל החיים, שהלכתי איתם לאורך כל הדרך, שהם הבית שלי, שהם העוגן שלי, שזה הביטחון, זה אמיתי, וזכיתי, יש לי חברים ממש ממש טובים. טפו, טפו, טפו. דניאל אדלר שואלת, איך ההרגשה כשהוואו נעלם? ומה עושים כשחוזרים לחיות את החיים הרגילים? אני חושבת שאני, מגיל מאוד צעיר, משהו באישיות שלי מאוד ידע לא להתבלבל. והיה לי מאוד מאוד ברור קודם כל מה האמת ומה החיים האמיתיים, וגם שזו העבודה. תמיד הייתי יעלי, תמיד הייתי עם רגליים על הקרקע. אני אומרת, וואו, אולי בארצות הברית באמת הכל שם כל כך גדול, ואתה נהיה, לא יודעת מה, עשיר בטירוף, ואתה מרוויח מיליונים, ואתה חי באחוזות, ואתה לא יכול ללכת לשום מקום בעולם, ואתה עם מטוסים פרטיים, ואתה יכול ממש להתבלבל, ולחשוב אולי שאתה משהו ממש מיוחד, ואז פתאום כשאתה לא בשיא שלך, אתה מתרסק מזה. מה שלי הכי חשוב, כל החיים, זה המשפחה שלי, זה החברים שלי, זה החיים האמיתיים, אני הכי אוהבת את העבודה שלי, וזה חשוב, העשייה שלנו, ולעבוד במה שאנחנו אוהבים. אבל תמיד תמיד לזכור מה באמת חשוב. הבריאות, הבריאות של האנשים שאנחנו אוהבים, והחיים האמיתיים. אז אני מזמינה אתכם כמובן ללחוץ על כפתור הפעמון ועל כפתור הסאבסקרייב, לכתוב לי מה אתם רוצים לראות בסרטון הבא. נשיקות.